איך טכנולוגיה נכנס לחדר ישיבות ואיזה חוויה זה יוצר בחדר ישיבות? חדרי ישיבות זה עולם ומלואו. צריך לשמוע טוב, צריך לראות טוב. אחד בא עם אפל, אחד בא עם מחשב רגיל. לזה כן יש הרשאה לווי-פיי וזה לא נותנים לו הרשאה. יש לנו פתרונות להכל ולכל סוג. יש לנו פתרונות לאדריכלים ומעצבים, מסכים שהם טאץ' ואפשר לשחק ולהקרין עליהם והם all in one. ויש לנו גם פתרונות לחברות הייטק, שיש שם הרבה חדרי ישיבות והם צריכים שישמעו אותם ויראו אותם בצורה מאוד מאוד נוחה. בסוף בעל עסק שהחדר ישיבות שלו מנוצל במצב אופטימלי, שיש סקייז'ואל, שכל עובד יודע להכניס את השעה שהוא צריך את החדר, והחדר כבר יודע לנגן את זה עבורו, אם זה גוגל מיט, אם זה זום, אם זה טימס. בסוף עסקים נסגרים בישיבות האלה. כשאתה עושה ישיבת זום ולא שומעים אותך, והעובד שלך מתעסק כל היום ב-HDMI עובד, HDMI לא עובד, עשו הכנה, לא עשו הכנה. היום אנחנו יודעים לתת פתרונות אלחוטיים שעובדים, משדרים ובסוף סוגרים עסקאות, והעובדים שלך יתעסקו לייצר לך כסף ולא יתעסקו בלפתור לך תקלות. וואו, נשמע חלום.